מכשולים, זה נגיד, היה מכשול בדרך שלו. עכשיו אני שואל לו כיוון בפתאומיות. נראה מה קורה. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. אוקיי, אז היה לו שם איזושהי התנגשות עם משהו, ובגלל זה הוא העדיף לבטל זמנית את המצב טיסה שאני הגדרתי לו, שזה בעצם מקדימה. ועכשיו בעצם הוא חזר, הוא ראה שזה עובד לו וזה טוב. עכשיו מה אני שם? כשאני שם את המצב הזה מקדימה, שזה מגניב מאוד, כן? אבל כל עוד זה קדימה, אין לי זווית שרואה את המאחורה שלי. זה קצת מגביל, אני לא מת על זה. בואו ננסה לעשות לו שעושה מרחוק יותר את המעקב, זאת אומרת שהוא הולך טיפה יותר אחורה, וללא ספק זה דרמטית משפיע. אני חושב שהכי מגניב במצב כזה, נניח ואני רוצה לדבר איתו, להגיד לכם דברים. אז שוב, אני נשאר על החזית, אני מריד אותו לגובה הפלט, ואני עושה אותו אפילו close, קרוב. עכשיו קבלו, זה כאילו אני ממש, הייתי אומר כמעט כמו מנחה תוכנית, זה הכי קרוב שאני יכול לחשוב עליו. בעולם מסוים אולי אפילו הייתי עושה משהו נוסף כדי שיעזור להמחיש את הנקודה. הנה הצלם שלנו יעבור קדימה. הלאה ניאו, אני יורד לפה, קבע? תראו, אין ספק שהדבר הזה לא יכול לצפות את העתיד. לא יודע מה אני הולך לעשות הרי, נכון? אז כל שנותר לנו לעשות זה לבוא לקראתו. זאת אומרת שכשאני רוכב קדימה, כל עוד אני אשמור בערך על הקדימה, לא תרגישו שיש פה איזה עניין גדול, בסך הכל ידע לעקוב אחרינו. אבל אם אני עכשיו אשנה לו כיוון בפתאומיות, אין מה לעשות, הוא לא יכול לצפות את הנולד, הוא יכול להתאים את עצמו. ושוב, אמרנו בעצם שכל עוד יש לו יכולת, זה דבר המדהים בעיניי, למה? הוא בעצם מביא את היכולת לקבל צלם שנמצא איתך, סתם בשבע, צלם. לכל דבר בעניין. אני חושב שזה מותר שהוא גם למשפיענים, גם לאנשים שרוצים. לשמר תכנונות בזמן, זה לא חייב להיות עכשיו זה לא קשור. בעבור סכום כסף, לא גדול במיוחד, בערך 1,500 שקל, קונים ערכה כזאת עם הדרון, ומלבד הערכה הזאת אני נתתי עוד שתי בטריות, וכזה מתקן להטעין אותם, והנה, תראו איזה יופי. יצר לעצמי פה חוויות ומזכרות. אני אנסה לעשות עוד זווית אחת מעניינת, שוב אנחנו בקרוב, והפעם ירדתי לזווית הנמוכה. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו, הזווית הנמוכה היא נהדרת, אני שם לב, אולי לא הכי מחמיאה, אני לא יודע איזה זווית כן מחמיאה. אני אעשה גם בדיקת סאונד נוספת, שאני מכניס את הטלפון לכיס, יש לי עוד 3 דקות הקלטה בערך, אבל אין ספק שאם יהיה לי מתקן לטלפון במסלול, אז אני אוכל לעקוב הרבה יותר טוב אחרי כל מה שקורה בשטח. אני אשקול את זה. אז הדבר הזה נהדר, זה טוב לי, הזווית צילום הזאת והכל. אני כן אגיד שיש לי דרך לעשות גם איזשהו טיפ נוסף. זאת אומרת, אני אעצור פה רגע להכין. נראה אם זה יעבוד לי. בוא תחזור אלינו חבר. וואו, תרגע. יופי. יש עניין של זוויות שכרגע הוא לא נותן לי. אבל טוב, אני לא אתעסק בזה עכשיו. נעשה בדיקה האחרונה של הסאונד שאני רוצה. יאללה, בדיקה האחרונה של סאונד. אני ממקם את הטלפון. ממקם את הטלפון. בווסט רכיבה שלי. טלפון ממוקם בווסט רכיבה. ואנחנו עושים בדיקה, לראות עד כמה זה מקליט טוב, לא טוב. צריך להגיד, יש גם פקודות קוליות. בעיקרון, אני יכול לדבר עכשיו לטלפון ולהגיד לו, שומע, לא מתאים לי, אני רוצה שתלך רחוק יותר, קרוב יותר, למעלה, מהצד. אני צריך ללמוד את הפקודות הקוליות האלה ואחר כך אני אדע לשלוט בהם טוב יותר. דבר נוסף שהוא חשוב כרגע זה להבין בעצם איך הסאונד. הרחפן יחסית קרוב אליי, פרופלורים עושים הרבה רעש. אני לא מתלונן על זה, אבל יהיה קשה להבין אחר כך מה אני אומר. אם אני מתבסס על הטלפון הנייד שלי ועל האיכות הקלטה, עם כל הרעש מסביב, הרוח וכולי. לסיום אנחנו נעשה בדיקה, נראה אם עובד קצת הזיהוי הקולי ואם אני יכול לגרום לרחפן טיפה אולי לשנות כיוון רגע לפני שהם מסיימים, גם ככה לא נשאר הרבה זמן.
בוא נראה. Hey fly, Got it. follow from the rear. No problem. Hey fly, Got it. follow from the rear. Okay. Hey fly, Here. far. Okay. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Low battery. Return to home promptly. בוא נסיך, אין לך בטריה, בוא. בוא אליי, בוא. בוא חמוד, בוא. בוא אליי.